עכשיו, אם אתה בטוח ב-100% שלעולם לא תשיג משהו, בעצם בתהליך שאתה מנסה להשיג מטרה שאי אפשר להשיג אותה, עוד פעם, בתהליך שבו אתה מנסה להשיג מטרה שאתה לא יכול, בוא נניח שאובייקטיבית אתה לא יכול להשיג את זה. עכשיו, למה אתה סובל? לא כי אתה לא משיג את זה, אלא כי אתה רוצה להשיג את זה למרות שאתה לא יכול להשיג את זה. אתה לא סובל כי אין לך את זה, אתה סובל כי אתה רוצה את זה ואין לך את זה. עכשיו בוא נניח שאובייקטיבית אתה לא יכול להשיג את זה נניח, אז אתה סובל כי אתה רוצה את זה למרות שאתה לא יכול להשיג. עכשיו כשבן אדם מתאמץ בכל כוחו להשיג מטרה שהוא לא יכול להשיג אותה, נניח שהוא לא יכול להשיג אותה, התהליך של המאמץ להשיג את המטרה הוא בעצם מזכך אותך, הוא בעצם מוחק לך מהמוח, מהתודעה, את הרצון להשיג את המטרה שאתה לא יכול להשיג אותה. עוד פעם. נגיד שאי אפשר להשיג מטרה מסוימת. אתה רוצה את אלוהים ואי אפשר, נניח. לא רוצה שלמות ואי אפשר, נניח. עכשיו, למה אתה סובל? לא כי אין לך שלמות, כי אתה רוצה שלמות ואין לך שלמות. עכשיו, אם אתה נותן, אתה אומר, אני מעכשיו מתאמץ 100% להשיג שלמות, בוא נניח שאי אפשר להשיג שלמות, המאמץ שלך להשיג שלמות, כל פעם שאתה מתאמץ עוד טיפה, זה בעצם גורם לכך שפה נמחק לך הרצון להשיג שלמות. זאת אומרת, גם למחוק את הרצון, זה גם כן פתרון הבעיה. בסוף צריך או שתשיג, או שלא תרצה להשיג. זה לא משנה איך צורב את זה, זה עוד דבר. אתה סובל כי אתה רוצה, וכי אין לך. זה כל הסיפור. אם תפסיק לרצות או יהיה לך, ניצחת. זה בדיוק אותו דבר. כי אם אתה לא רוצה, לא חסר. אם יש, גם לא חסר. עכשיו, כשאתה נותן את 100% שלך, או שבסוף השגת, אז יש את מה שאתה רוצה, או שבסוף אתה לא רוצה. כי אם אתה נותן 100% כדי להשיג, ואתה לא מצליח, זה גורם לך להיות בטוח ב-100% שאתה לעולם לא תשיג, ואז הרצון שלך להשיג נעלם. אבל זה רק כשאתה בטוח, עכשיו, אתה הרצון להשיג נעלם, רק כשאתה בטוח ב-100% שאתה לעולם לא תוכל להשיג את זה יותר. זאת אומרת, אם אתה יכול לדמיין פה במוח, אולי יקרה משהו ואני אשיג את זה, הרצון ממשיך לעבוד. אין, הרצון ממשיך לעבוד. לא יכול להיות מצב שהרצון ממשיך לעבוד, ועדיין אני מחליט שאני מפסיק עם הרצון הזה? אין אפשרות. זה רק העמדת פנים. אין אפשרות. אנחנו מדברים פה על 100%. אין אפשרות כזאת. זה לא, זה קומבינה, זה כמו בוא תגיד לא כואב לי הרגל, בוא תעמיד פנים בקרב, נדעו לך מכות, אתה אומר טוב, שהוא לא יראה שאני חלש, בוא נשחק כאילו לא כואב לי. אתה אמת שיגמר הקרב כדי לברוח לזה, כדי להסתרע. אני אומר כזה דבר, בן אדם שיש לו מטרה, נגיד לדוגמה להיות מאושר. עכשיו, בשורה הטובה היא, שאם תיתן את 100% שלך, אתה בכל מקרה פתרת את זה. בכל מקרה, לא משנה מה עשית, פתרת את זה. אתה נגיד בן אדם אומר, אני רוצה לרדת במשקל, באנלוגיה, והוא רץ על ההליכון, והוא לא יורד במשקל. תמשיך לרוץ, תרוץ, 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 תרוץ. עד שיחלו כוחותיך. עכשיו, או שבסוף תרד במשקל, או שבסוף תבין שזה מחויב שאתה לא יכול לרדת במשקל. אבל זה, עכשיו, למה זה לא מדויק במשל הזה הספציפי? כי פה יכול להגיד, רגע, אולי אני צריך לעשות משהו אחר כדי לרד במשקל. לכן זה לא בטוח ב-100%. אני מדבר על מצב שעשית את כל מה שאתה יכול. הכל. כמו לדוגמה, מה הדבר שאנשים לא עשו אותו אף פעם? לבדוק פעם אחת מה האמת, בלי אינטרסים. כאילו, בן אדם כאילו בן אדם אומר, אבל עשיתי הכל, עשיתי הכל. יש משהו אחד שעוד לא עשית. ישבתי עם עצמך פעם אחת לבדוק מה האמת, מאחורי כל המחשבות שלך? את זה אף אחד לא עשה עדיין. פעם אחת תעשה את זה, סיימת את ה... אין פה מה... אין לך מה להמשיך אחר כך. אם תמצא את האמת, כאילו ניצחת את המשחק. עכשיו, מה הבשורה הרעה? קודם כל זאת הייתה הבשורה הטובה. הבשורה הטובה אומרת שאם תיתן את 100%, או שתשיג את מה שאתה רוצה, או שתפסיק לרצות את מה שאתה רוצה, ואתה לא יכול להשיג, אוקיי? זאת הבשורה הטובה. מה הבשורה הרעה? שאם אתה לא תשיג, שאם אתה לא תיתן את 100% שלך, אתה לעולם לא תגיע. למה? לכאורה, בן אדם אומר, כן, אבל יש לי מטרה, אני יכול לתת 50% ולהשיג אותה. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם יש לך מטרה, ונגיד לדוגמה לקנות בית, נניח, ואתה מתאמץ, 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 וקונה בית, נניח, תמיד, אם לא נתת את 100% שלך בשביל הבית, 100%, תכף תבינו זה, מה זה 100%, מה זה אומר, אתה תמיד תמשיך לרצות בית יותר טוב. לא משנה כמה, אם תתאמץ,
ונגיד תתאמץ, תעבוד 20 שנה, לא תאכל, לא תשתה, לא תישן, תקבץ נדבות, תחסוך 100 מיליון ותקנה את הבית ב-100 מיליון, עדיין יהיה לך רצון לשדרג את הבית. למה? כי לא השקעת 100% שלך למען הבית. עכשיו, אם היית משקיע את 100% שלך, מה זה אומר להשקיע 100% זה כבר שאלה אחרת, אבל בעיקרון, אם בן אדם, לדוגמה, עכשיו בוא נעשה באנלוגיה על עושר, נגיד בן אדם אומר, אני רוצה את מאושר, אני רוצה את צבע רצון, רוצה שקט, לא רוצה שמחה, רוצה הצלחה, לא משנה מה. והוא נתן, נגיד, הצלחה, והוא נותן 75% מהיכולת שלו, תמיד המשיך, והוא נגיד שהוא הצליח, והכתירו אותו, אתה מלך העולם, תמיד בלב שלו יושב לו, אבל לא נתתי את 100%, נתתי רק 70%, ויכול להיות שמיתי נותן עוד טיפה, הייתי מצליח עוד יותר. כאילו, תמיד יהיה לו בלב הספק, רגע, אולי, הרי כאילו, יש תחושה כזאת שאתה מרגיש, שאתה אומר, אני יכול עוד קצת, אני לא מיציתי את הפוטנציאל של עצמי. יש בי איזה יכולת כזאת, יש לי איזה שריר ברגל, שלא הפעלתי אותו. אם רק הייתי מפעיל אותו, אם רק הייתי מזיז את השערה ימינה, אולי זה היה קורה אחרת. ואז תמיד הוא ממשיך לחפש הצלחה יותר גדולה. כאילו גם אם נגיד תיתן 80% שלך, ופתאום אלוהים יתגלה אליך ויגיד לך בוא תהיה אלוהים, זה לא יספק אותך. כי אתה אומר, רגע, אולי אם אני אשקיע עוד 20%, אני אקבל משהו יותר גדול. לכן אם אתה לא נותן 100% שלך למען המטרה, החיפוש שלך לא מסתיים. כי אתה תמיד תרצה מטרה יותר טובה. אתה תמיד תחשוב אולי משהו יותר טוב. זה הבשורה רעה. זאת אומרת, אם לא תיתן 100%, אתה תמיד תמשיך לחפש. אם תיתן 100%, אתה בכל מקרה תפסיק לחפש, גם אם לא תמצא. הבשורה הטובה, הבשורה הטובה, שאם תיתן 100%, גם אם לא תמצא, קיבלת. הבשורה הרעה, שאם לא תיתן 100%, גם אם תמצא, אתה תמשיך לחפש. מה, זה מחויב אחר חלק השני? כן. אין מתנת אלוהים. זה הסיבה ששכחת אותו. זה בדיוק הסיבה ששכחת אותו. כי הוא, כי מכל התיאוריות, הוא המחויב. היו הרבה תיאוריות, אבל המחויב, שאומר לך, תקשיב, מחויב לתת 100%. ואם לא תיתן 100%, לא משנה מה יקרה, אתה תמשיך לחפש. ואם תיתן 100%, לא משנה מה יקרה, אתה לא תחפש. אין מתנת אלוהים? יש מתנת אלוהים, אבל אני לא אצפק אותך, כי אתה תגיד, אולי אם הייתי עובד עוד כמה שעות נוספות, אולי נותן לי בונוס יותר גדול. בסדר, אבל גם את זה... שמעת מה אמרתי? אבל גם את זה אלוהים, מתנת אלוהים יכול לנפל את זה, זה רצון מסוים. תראה, אלוהים, לצורך העניין, גם יכול להחליף לך את התודעה. יכול גם להשמיד אותך, נניח. אבל המנגנון שלך כמנגנון, תמיד חושב על האופציה שהוא רוצה יותר, שהוא חושב שהיא אפשרית. דוגמה, נגיד שאלוהים אומר לך, בוא תשב לידי עכשיו, אלוהים מתגלה, אומר, ברור, אז זה, קורא שם שלך, מספר תעודת זהות, מוכיח לך שהוא אלוהים, אומר לך, בוא, עולה בסערה השמיים, יושב לדור, רואה את המלאכים, אומר לך, אני אלוהים, אל תדאג, אומר לך, בוא תחליף אותי אפילו זה. עכשיו, אבל אצלך, בתת מודע תמיד יהיה, רגע, זה מוגדר לי, אני מבין מה קורה איתי, זה מוגדר לי, אולי יש יותר טוב, מה אני יכול לעשות נגד זה? המוח זה משהו, תבין, המתנת אלוהים יכולה להיות אולי שיעלימו אותך. אבל בעיקרון, התודעה שלך כתודעה, כמנגנון, הוא תמיד רוצה יותר טוב, הוא תמיד רוצה את המקסימום שאפשר. זה המנגנון. עכשיו, את המקסימום שאפשר ושהוא חושב שהוא יכול. את המקסימום שאפשר ושהוא חושב שהוא יכול. עכשיו, אם אתה לא נתת את 100%, תמיד תהיה לך את המחשבה, אולי אני יכול יותר. אם מישהו, נגיד, בא אליך ברחוב, אומר לך, אתה נראה לי בחור נחמד, מוציא מהכיס, 10,000 שקל נותן לך מתנה. אתה אומר, רגע, יכול להיות שמיתי מתלבש יותר טוב בבוקר, אני נותן מתנה יותר גדולה. אמת או לא אמת? זה המנגנון, מה זה 100%? עכשיו בוא נחדד קצת את 100%. מה זה 100%? 100% אמור להביא אותך למצב שאתה בטוח ב-100%, שאתה לעולם לא יכול להתאמץ יותר. מה זה בפרקטית? בוא נהיה פרקטיים. לא, נגיד לדוגמה, מה זאת אומרת לא לאכול? גם לא לאכול? לא, אולי מעמד זה אומר לאכול יותר. לא, 100%, מה זה 100% אז? לא, נגיד, אולי נגיד 100% זה לא לאכול. אולי 100% זה לאכול כל היום. מי החליט שצריך, אולי מי החליט שמעמד זה לא לאכול, אולי מעמד זה לאכול יותר. אז בוא נהיה פרקטי מה זה אומר 100%. אני מדבר על נושא שנקרא להבין את עצמך. בוא נמקד את הדבר.
בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב, בוא תנסה להביא למה אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, מה זה אומר לתת 100%? מה זה אומר לתת 100%? 100% פירושו, אה? כל רגע ורגע, כל דבר לבר, המטרה שלו, או הראייה שלו זה... לא, זה לא נדן 100%. לא 100%, למה לא? כי נניח שזה כל רגע ורגע, הוא אומר, רגע, אבל יכול להיות שבעוד 3 שנים אני אבין יותר טוב. אולי פתאום אלוהים יתגלה אליי. יש פה משהו אחר שהוא ה-100%. ה-100% פירושו, כמה אתה אמיתי עם עצמך. זה ה-100%. יש מצב שאתה אמיתי עם עצמך, שאתה לא יכול להיות אמיתי יותר. ואז אתה שואל שאלה. אחר כך. סליחה. לא מעניין כלום. תקשיבו. טוב, נניח. עכשיו תקשיבו. אני אומר כזה דבר. 100% פירושו לגבי כמה אתה אמיתי עם עצמך. זה דוגמה. אני רוצה להרגיש טוב. למה אני רוצה להרגיש טוב? האם באמת שיהיה את מה שאני רוצה, האם זה טוב? מי אמר שזה טוב? אולי אני צריך לרצות שיהיה לי רע? סתם שאלה לגיטימית. אולי יותר טוב שיהיה לי רע? אולי יותר טוב שלא יהיה לי כלום? אולי יותר טוב שלא יהיה לי כלום? כל מיני שאלות. עכשיו, התשובה עליהן היא אף פעם לא ברורה. אני שואל את עצמו, יש משמעות לחיים? עכשיו, אף פעם הוא לא מקבל תשובה ברורה וחד משמעית לשאלה הזאת. למה? כי הוא לא שאל את השאלה הזאת ב-100% אמת. עכשיו, אני אומר לך שיש תהליך שאני עוזר לך לצורך העניין לעבור אותו, שבסופו אתה מגיע למצב שאתה כל כך אמיתי עם עצמך, כל כך אמיתי עם עצמך, שאתה שואל שאלה, מה האמת על משהו, ואיזה תשובה שאתה מקבל, הראשונה שעולה, אתה בטוח ב-100% שהיא התשובה ואין בלתו. אתה כאילו כל כך אמיתי עם עצמך, שאתה אומר, כל מה שאני רוצה זה לדעת את האמת, בלי שום אינטרס. אני אשאל עכשיו את השאלה, מה שתהיה התשובה, לא ממצמץ אחר כך עוד פעם לנצח נצחים. זה האמת גם עכשיו. זה גם עכשיו קורה. לא, אבל נגיד בן אדם עכשיו אומר, מה האמת? אז הוא אומר, רגע, אולי אני צריך אחרת, אולי אני צריך לשאול אחרת, אולי אני צריך לעמוד אחרת, אולי אני צריך לעשות אחרת, כל מן אחר, אולי אני צריך אחרת. אבל התשובה שאומר לו הראשונה היא גם ככה האמת, הוא פשוט... לא, זה לא נכון, זה לא נכון. את יכול להיות שהתשובה... לא, התשובה... בסדר, התשובה שאולה לו הראשונה, הוא לא ראה אותה, כי הוא ישר עבר כבר למה שאחריה. יש מקום שאם אתה כל כך אמיתי עם עצמך, שאתה שואל שאלה, מה שקיבלת, זאת התשובה. וזהו. וזהו פירושו שאפילו אלוהים יגיד לך אחר כך, תקשיב, היה טעות, לא הבנת, התבלבלת, לא היית מרוכז, אני אתן לך את הפירוש, תבוא אליי רגע להסברים. זהו, נגמר. למה? כי היית אמיתי עם עצמך ב-100%. אז אם אני אמיתי... מה אתה? אז מה זה אמיתי? אז אם אני אמיתי... עכשיו, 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 את מי אתה יכול לרמות? רק את עצמך. לא, את עצמך ואת אלה שמרמים את עצמם. כי לצורך העניין, כל אחד יכול... כן, אני אמיתי עם עצמי, אמיתי עם עצמי. נכון. תרמה את עצמך. אז מה זה אמיתי ומה אמיתי? אז זאת בדיוק התשובה. כשאת אומרת איך אתה יודע, אז אתה לא מספיק אמיתי עם עצמך. זאת אומרת, אם יש בתוכך את הספק, רגע, אני אמיתית עם עצמי. למזלך הטוב, המקום האמיתי שבך מעורר אותך שאת לא אמיתית עם עצמך. זאת אומרת, כשאני מגיעה למקום אמיתי, אין ספק. במקום שבו את לא שואלת, אני אמיתית עם עצמי? רגע, אולי אני יכולה להיות אמיתית עוד קצת. אני יודעת שזה זה. כאילו, אני יודעת שזה זה. לא, לא, את לא יודעת שזה זה. את לא יכולה לחשוב שזה לא זה. דבר את ההבדל, זה הבדל של שמיים וארץ. זה לא כן, אני יודעת שזה זה. לא, לא. זה לא, אני יודעת שזה זה. לא, לא, יודעת שזה זה, זה עוד פעם שקרים. אף אחד פה לא יודע שום דבר. יש מצב אחר, שאת מקבלת תשובה, ואת לא מסוגלת לחשוב שזה לא זה. מבינה את ההבדל? לא שאת, כאילו, שאת מנסה, שאת מנסה לא לחשוב, את כאילו מנסה לא לחשוב על זה, ואת לא מצליחה לא לחשוב על זה. זה כמו לדוגמה, נגיד שיש לך כדור, שאתה אומר, בוא ננסה לראות שהוא מרובע. ואתה מנסה בכל הצדדים, ואתה לא מצליח, כאילו לא מצליח, כי אני רואה פה רק עיגול. למרות שעדיין במוח אתה יכול לדמיין אותו מרובע. אבל אני אומר, אם אתה מגיע למצב שאתה רואה את המהות של המציאות, שיש רק דבר אחד, בכל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה אותו. כאילו, טוב, זהו, נגמר. אין אפשרות להתקדם אותה. עוד פעם, זה לא מצב שאתה אומר,
אני יודע שזה זה. אתה יודע שזה זה. תודה רבה שאתה יודע שזה זה. אין אפשרות אחרת. הבנתי שהכל אחד, אין אפשרות אחרת. לא, לא. יש מצב אחר. זה לא, המוח מפסיק להגיד לך, יש אפשרות אחרת, אין אפשרות אחרת, הבנתי, לא הבנתי, כן הבנתי. אבל המוח תמיד מסתכל דרך השוואין, אז מה? לא, זה מה שזה זהו, זה מעבר לזה בכלל, זה מעבר לזה. תמיד יש אפשרות שזה לא זה. עשיתי מחר שזה מעבר לזה, שאתה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה כאילו מנקה את הראש לגמרי, אתה אומר אפילו שיש ואין אני כבר לא בטוח, עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה. אתה כאילו אומר, אני לא מניח שום הנחה, לא מניח שום הנחה, לא מאמין בשום אמונה. לא אומר גם אם זה אמת או שקר. לא, בודק, אבל בא מהמקום הכי נקי שלך. המקום הכי נקי בעולם, בלי שום אינטרס, אני מעדיף שהתשובה תהיה כזאת. אבל מתחתחיל, אם אני אומר אם זה אמת או שקר, זה לא אני בבעיה. אם אני מברר אם זה אמת או שקר, מה האמת, אז לא אני בבעיה אם נשאל את השאלה הזאת. לא, אוקיי, אז למה? כי יש מיליון הנחות על מה האמת. אוקיי, אז תנקה גם את ההנחות האלה. אז אין אמת או שקר. אז תנקה את ההנחות האלה, אבל עשית את זה, או שאתה מספר לי את זה כאגדה או כתיאוריה? כתיאוריה. יפה. אז תעשה את זה, ואז תראה מה תקבל. כמה שאני מסביר לך. פעם אחת, שב עם עצמך, שב על הכיסא, שב. תגיד, אוקיי, בוא פעם אחת, בוא ננסה להבין, בלי הנחות עם מוצא. אל תגיד, טוב, טוב, אבל אם אני לא אניח שום דבר, תבדוק, אז בוא תעשה את זה פעם אחת. פעם אחת, אל תניח שום דבר, תראה מה יצא, וזהו. לא, עזוב, אני מבין שאם אני... אל תבין, אל תבין, לך, תעשה את זה. אבל אין את האפשרות. אין את האפשרות הזאת, לא להניח משהו. ניסית? כן. אני לא צריך. ב-100%? אם כן, אז גמרנו. אי אפשר. לא, כי אם ניסית ב-100%, אמרת, אני עכשיו מנסה לא להניח שום הנחה, ונתת 100% ולא הצלחת. אז מה אני עושה פה? לא. אני רק שואל. אני לא מבינה שאתה אומרת... אתה מבקר אותי, מה אני עושה פה? מה הכי עושה פה? מה עבר? הקץ 100%, אני עדיף שאתה 100%. אז אני אומר לך שאפשר לתת 100%, ואני נתתי את 100%, והוא אפשרי, מה שתקבל אחר כך ישחרר אותך במונח. זה מה שרבי נחמן אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז אתה חווה את המהפך של החיים. אז שם שכלו, אתה כאילו פתאום המערכת הפעלה שלך מתחלפת. המערכת הפעלה אולטימטיבית, זאת אומרת עכשיו כאילו... אתה לא, שאין אחר כך גרסה בווינדוס 8, ווינדוס 9, ווינדוס 10, זהו. המערכת הפעלה הזאת תשמש אותך גם בעוד טריליון שנה בתור חוצן. כאילו, זאת התפיסה האולטימטיבית, זהו. זה נשמע כאילו, זה נורא קשה, אני מנסה לעשות את זה עם עצמי, אני לא מבינה כשאני יושבת עם עצמי ואני שואלת מה האמת. לא, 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 מה הכוונה פרקטית? לא, אני לוקחת את זה רצון. תנסי להיות כנה עם עצמך גם, ותנסי להיות כנה. גם לוקחת את זה רצון. תהיי כנה עם עצמך, רגע. תהיי כנה עם עצמך. את חושבת שאת כנה עם עצמך? ביום-יום? כמה פעמים את מדחיקה מעצמך מחשבות? משהו מעצבן אותך? לא, עזב, לא, לא, זה לא מעצבן אותי. יש משהו טוב, נגיד שמישהו מעצבן אותך ואת מתעצבנת עליו, יש בו משהו טוב. עזב, לא, אני לא רוצה לראות את הטוב, אני רוצה להסתכל רק על הרע עכשיו. זה נקרא לא להיות כנאי, לא להיות כנאי. אז אני מנסה לעשות, לשנות את זה, מנסה לקחת איזשהו דבר שאני מדחיקה, ולהיכנס לבפנים, ולא מצליחה להגיע לעומק. יש משהו תמיד מזיז אותי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. את מנסה להיכנס לעומק ולא מצליחה. סבבה, תעצרי שם. זה מבהיל אותי. לא משנה, תעצרי שם, תעשי את זה בעוד דברים. יש עוד דבר אחד שאת מדחיקה? יש הרבה דברים שאת מדחיקה. לא, אבל מן הסתם דברים שאת מדחיקה, דברים שאני לא רוצה להתמודד איתם. דברים רעים, אז זה על אותו עיקרון. אני אומר לך, שאם... מה זה בעוד דברים? כזה דבר. אם נגיד יש משהו שאת מדחיקה ואת מנסה להיכנס אליו כדי לא לשקר את עצמך, סבבה. עכשיו, ולא את לא מצליחה להיכנס יותר פנימה, תעשי את התהליך הזה בעוד כאילו תחבות דברים שאת מדחיקה, כאילו תציפי אותם. גם אם אין לך פתרונות, תציפי את הבעיות. מבינה מה אמרתי? כאילו זה לא טוב, אם אני לא פותרת עכשיו את הבעיה הזאת, אז אני... זה לא. אוקיי, אני מודעת לכך שיש לי משהו שאני מדחיקה, אני מציפה אותו כמה שאני יכולה. אני אוקיי. עכשיו, לא יכולה להציף אותו יותר, לא מצליחה כאלה, לא אוקיי, סבבה. עכשיו בוא נעבור לעוד תחומים. אני רק מנסה להבין, כשאני... דרך אגב, זה לא רק להציף בו, זה גם להציף פתרונות. כי לפעמים אתה יודע את הפתרון, אתה מדחיק את הפתרון בכלל. לא תמיד הבנה מדחיק כשרע, לפעמים הבנה מדחיק שטוב לו. הבנה מדחיק מלא דברים. אתה רואה מישהו, נראה לך נגיד מכוער, דוגמה, ובלב שלך יש לך משהו שאומר, כן, אבל הוא גם יפה. לא, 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 לא רוצה, רוצה לראות רק את המכוער, למה?
או מישהו שהוא נראה לך יפה, אבל אתה בתורה אין בו גם משהו מכוער. לא, לא, הוא רק יפה, למה להדחיק? אני מנסה להבין איך לעשות את זה. כשבא לי איזושהי מחשבה שאני מרגישה, ואני לא רוצה להתעסק איתה, מה אני אמורה לשאול באותו רגע? כלום, רק תהיה מודעת לזה, בסדר? כרגע, לצורך העניין, כלום. לא, רק תהיה מודעת, תהיה מודעת, נכון, אני מדחיקה, נכון, אני לא יודעת למה אני מדחיקה, רק תהיה מודעת לזה. תהיה מודעת לכך שאת מסתירה עם עצמך משהו, תהיה מודעת לזה. מה זאת אומרת, לא תמיד מודעים לזה? להדחקה הזאת? לא תמיד מודעים לזה? מודעים באופן מודע, לא מודעים באופן בלתי מודע. מודעים מודעים, מודע מודע, לא... כאילו, שיש לך מינוס ואתה זוכר אותו, לא שאתה לא זוכר אותו. מה אתה רצית לשאול? מה שברכה השאלה. אם לא תשאל, לא תדע. טוב, שאלות על הנושא הזה? הבנו את העניין? כאילו, אז המטרה היא, כי המטרה זה, כאילו, התהליך עצמו זה... הרעיון הוא לקחת את הפוטנציאל שלך ולתת 100% מעצמך. בתוך כל בן אדם יש יכולות. יכולות רגשיות, יכולות שכליות, יכולות פיזיות, יכולות אינטלקטואליות, כל מיני יכולות. אתה צריך להגיד מה אני הכי רוצה, מה הכי רוצה להיות מאושר, מה הכי רוצה להיות שמח, מה הכי רוצה לא לרצות, מה הכי רוצה למות, לא יודע, משהו, מה הכי רוצה. 100% שלך לתת למעלה דבר. היכולת היא לא לצפית? כל הזמן זה משתנה. הרי צהר, אני כל פעם... מה אתה חושב שאתה הכי... לא, אתה לא רוצה, מה אתה הכי רוצה? מה אני הכי רוצה ולמחרת... מה אני הכי רוצה להבין מה אני רוצה? מה אני הכי רוצה להבין מה אני רוצה, נגיד. אוקיי? 100%. כאשר ה-100% מתמקד בכמה אתה אמיתי עם עצמך, זה ה-100%. ה-100% הוא בכמה אתה אמיתי. היכולת היא לא אינסופית? לא. היא סופית. כשרואים לבן אדם שיש לו יכולת אינסופית, הוא אומר, מה, אין לי יכולת אינסופית. אני אומר לו, לא, יכולת סופית, מה, יש לי יכולת סופית? כאילו, מנסה איך שאפשר רק לברוח, רק תברח. אם הוא אומר לך, תקשיב, צריך להתאמץ במאמץ אינסופי, אבל אין לי יכולת אינסופית. הוא אומר לך, לא, אבל יש לך יכולת סופית, אתה מציע אותה וזהו. לא, אבל יש לי יכולת אינסופית, איך אני יכול לפצות את היכולת שלי? לא, אבל יש כל פעם... לא, זה יפה, אני אומר לו, יש לך יכולת סופית, אתה יכול למצוא אותה, תצאם. ואז אמרתי שלי יכולת סופית, אני יכול עד לסוף להתאמץ. למה הראש עובד ככה? כי הוא מנסה לברוח, נו. למה הוא כל מנסה לברוח? כשתביני עד הסוף, תביני גם למה הוא מנסה לברוח. אולי תגלה קצת. אין הבדל בין יש להן, זאת התשובה. מה זה אומר? זה תביני בסוף. מה את רצית לשאול? לפעמים כשאתה מנסה להשיג משהו שאתה רוצה, אז זה פוגע לך בדברים אחרים. שגם אותם אתה רוצה. לא, כן, שאותם דבר אתה רוצה. יפה, הבנת את התשובה, זאת התשובה. לא, אבל אז, כשאתה מגיע ל-100%, אתה לא באמת ממקסם את הראש שאתה יכול לחמוד באותו רגע. אני אומר, מה אתכמד? כי נגיד עכשיו אני... מה התשובה? דרך את התשובה. אתה אומר, אם אני נגיד רוצה לשדרג את הבית, נשקיע 100%, אז אני לא משדרג משהו אחר, אז לא מקסמתי את האושר. מה התשובה? התשובה היא שאתה באמת לא רוצה לא את זה ולא את זה, ולא יודע שמשהו אחד שאתה רוצה מאחורי כולם. אתה צריך לתת את ה-100% שלך כדי להשיג את מה שיש מאחורי הרצונות האלה. אתה מבין את הכוונה? אתה הבנת את התשובה? כן, אבל השאלה אם זה... אז זאת התשובה על השאלה. בסופו של דבר, מאחורי אני רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה... אתה אומר, אני רוצה הרבה רצונות, ואם אני אתן 100% על אחד, אז בעצם לא השגתי את האחרים. אני אומר לך שמאחורי כל הרצונות האלה, יש רצון אחר בכלל. אתה צריך לאתר אותו ולתת 100% עליו. אצל כל אחד זה רצון אחר? לא, אותו רצון. בסוף אתה מגיע גם לאותו רצון אפילו. אבל אולי הדרך להשיג את הרצון המשותף הזה היא באמת למעשה, הדרך היא למעשה מחולקת לארבע. לשדרג את הבית ועוד ועוד. לא, לא. הדרך מתחילה בזה שתבין מה הרצון הזה. אוקיי, ואחרי שהבנת לנסה... לא, לא, אז אני אומר לך שאם תבין אותו, השגת אותו. הרצון הכי גדול שלך זה להבין מה אתה רוצה. זה קשור לזה שאני רוצה לשדרג את הבית, איך זה נובע מזה? אני אומר לך שאם תבין מה אתה רוצה,
במכה אחת תמלא את כל הרצונות שלך. אם תצליח לראות את הרצון שלך מבחוץ, אתה משהו ישתנה לך בכל הסיפור פה בחיים. זה מתחבר לנסות להשיג אותו ב-100%. הכוונה היא להיות אמיתי עם עצמך ב-100% ולשאול מה אני רוצה מתוך מקום אמיתי. זה לא באמת להשיג את הרצון. מה הגדרנו שהרצון? להבין מה אתה רוצה? אז תשאל מה אני רוצה. אתה לשדרג את הבית. אתה חושב שאתה באמת רוצה... עכשיו, איך אפשר לדעת האם באמת הרצון שלך הוא לשדרג את הבית? תבדוק, אם תשדרג את הבית, זה ימלא את כל רצונך, נגמר לך הרצון, זהו. אם תשדרג את הבית, נגמר הרצון, אפילו הרצון לשדרג את הבית יימשך. אבל רצונות תמיד יהיו בסוף, גם אם מגיעים ל... עוד פעם התחלנו. בסוף, את מדברת מהסוף, עם השלט, הנה הגעתי לסוף, אני אומרת לכם שיש רצונות. מה את יודעת מה יש בסוף? בסוף תוכלי לבחור אם יש לך רצונות או לא. אתה מבין מה אני מסביר? כן, זה מחזיר אותנו לנקודה של לבחור רצון ולרדת עד הסוף. אני נתתי פה, מרכז השיחה הזאת, אפשר עכשיו למשוך את זה למלא כיוונים. המסר המרכזי של השיחה הזאת היה להגיד לך כזה דבר. אם לא תיתן את ה-100%, אתה תמיד תמשיך לרצות עוד. אם תיתן את ה-100%, או שתשיג את מה שרצית, או שתפסיק לרצות אותו. זה מהות העניין. עכשיו, מה זה, איך זה, מה המטרה שאני בכלל צריך להשיג, איך אני אתן את ה-100% שלי, מה זה כבר תוספות. הרעיון היה פשוט. אם תיתן את ה-100%, אם תשיג, הצלח.